לפני כ-35 שנה הקים הרב ניסים פרץ את מסעת חייו, מוסדות בית אל בעיר בני ברק. המטרה, קירוב הגאולה על ידי הפצת תורת הארי ולימוד תורת הסוד. באהבת ישראל אינסופית פועלים המוסדות בקירוב רחוקים ובהנחלת אוצרות התורה לעם ישראל. היה פה מקום פרוץ לגמרי, בלי שום תורה, בלי יראת שמיים. ובא הרב ניסים פרץ דווקא למקום הזה, אפילו שהוא לא גר באזור הזה, ויסד פה את כל המוסדות שלו. מוסדות בית אל, אימפריה של תורה, עבודה וגמילות חסד. כולל גבוה להוראה, אשר מכשיר מורי הוראה בישראל. הרב הציב לנו מטרה אחת. הוא אמר שהוא רוצה שהכולל הזה יהיה דור העתיד של עם ישראל, שכולם פה יהיו מורי צדק, שכולם יהיו דיינים, שכולם יהיו בעלי הוראה. כולל אברכים פתוח לכל, ובו שיעורי תורה ולימוד בחברותה במגוון נושאים. כולל בעלי בתים אחר הצהריים עבור היוצאים מדי יום לפרנסתם, ובערב באים ללמוד, לשמוע ולהתחזק. אתה רואה אנשים שעובדים במזגנים, באינסטלטורים, אתה רואה אותם עם שתי זוגות תפילין, לפעמים אתה רואה אותם מכוונים כוונות אריזה. ישיבה קטנה, הכוללת פנימיה חינוכית וחדר אוכל ללומדים הצעירים. בישיבה, צוות רוחני אכפתי, מסור ואוהב, שדואג באופן אישי להשתלבות התלמידים בישיבות הגדולות. הישיבה מוכרת על ידי משרד החינוך והרווחה. תלמוד תורה אשר מרחיב את שעריו בתורה, בתלמידים ובמצוינות משנה לשנה. מאות תלמידי תלמוד התורה נבחנים על הלכות מעשיות ומבצעים מיוחדים נערכים, כאשר הדגש העיקרי הוא הנחלת התורה ומצוותיה באהבה בלב הילדים. הרגשתי שפה אני רוצה להכניס את הבן שלי ואני רוצה להיות חלק מהמקום הזה. הרב כל הזמן דאג ודרש מאיתנו, היה לו חשוב שילדים יקבלו את התורה מתוך אהבה, מתוך שמחה. אני אומר לך, אתה רואה את הילד הזה, הוא חוזר כל יום עם חיוך הבית, כל יום עם רשמים, כל יום עם עבודות כאלה יפות. כיתות גן מרווחות וחצר גדולה מכילות בתוכן שתילים רכים אשר מתחנכים באהבה וביחס אישי ותשומת לב מיוחדת להתקדמות בקריאה, כדי להעניק להם את הכוח לגדול, להיות תלמידי חכמים גדולים. על הכל מתנוססת בתפארה קהילת קודש. ובה שיעורי תורה רבים לאור משנתו היוקדת של הרב. אנחנו בטוחים שאבא משמיים שמח בכל העשייה הזאת, שמח בכם שנתתם יד. ודאי שזכותו עומדת ומגינה עבור כל אחד ואחד מהציבור שלקח מניה במקום הזה. שנזכה יחד לראות פני משיח צדקנו במהרה בימינו, יחד עם אבא, אבינו ראינו, בבניין בית קודשנו ותפארתנו, אמן ואמן. מוסדות בית אל, תורה, עבודה וגמילות חסד תחת כיפה אחת, שהפכה להיות המוסד הגדול ביותר בבני ברק לציבור הספרדי. מורנו ורבנו, הרב ניסים פרץ, חקוק בלב תלמידיו, ומורשתו ממשיכה להדהד בעוצמה רבה. צדקתו וקדושתו יעמדו לנצח. בזכות מוסדות התורה שעבורם מסר את ליבו ונפשו.